אנחנו ממשיכים עם הפתיחה הסוערת הזאת של מושב החורף והתגובות לנאום של הנשיא. משוחחים עם יושב ראש הכנסת יולי אדלשטיין. שלום לך אדוני. שלום וברכה. אדוני היושב ראש, זה היה אמור להיות יום חגיגי, אבל במקום זה קיבלנו נאום חסר תקדים של נשיא המדינה על הממלכתיות שתמה מהארץ ואחרינו המבול, על פגיעה בלגיטימיות של המוסדות הדמוקרטיים. הרגשת בנוח לשמוע את הדברים האלה מפיו של נשיא המדינה? תראה, נשיא המדינה שלנו בדרכו הציורית דיבר על סוגיות שגם אני מתייחס אליהן לא פעם. גם נושא של הפרדת הרשויות, דרך אגב לא מצאתי בינינו חילוקי דעות, וגם על החשיבות של הממלכתיות וכבוד למוסדות השלטון ושיח ראוי, וההבדל בין ביקורת לגיטימית על רשות זו או אחרת, לרבות דרך אגב בתי משפט, כמו שהוא אמר, ובין הרצון להרוס או התבטאויות בסגנון של D9. כן. אני חושב שבאמת הנאום של הנשיא היה נאום שגורם לכולנו לחשוב. לחשוב מה? זה היה נאום פוליטי, אדוני היושב ראש? אני ממלא מקום נשיא המדינה, כן. ואני ודאי לא אחד שצריך עכשיו או למחוא כפיים, כמי שלצערי אסור חברי הכנסת, למרות שיודעים שזה אסור במלאה, או להעביר ביקורת, ודאי לא מקובל. אני חושב שאנחנו מזמינים את נשיא המדינה לפתוח מושב הכנסת מתוך כבוד והערכה לנשיא המדינה, ומקשיבים קשב רב לדברים שיש לו לומר. אני מצאתי לא מעט דברים בנאום שכמו שאמרתי גורמים לי לחשוב. למשל, כשנשיא המדינה מדבר על פגיעה בלגיטימיות של המוסדות הדמוקרטיים, הוא מונה שם רשימה של דוגמאות. הדוגמאות האלה מקובלות בעיניך? למשל, כשנשיא המדינה מדבר על כך שההפיכה המכונה כל שפיט לא מקובלת עליו, והוא אמר את הדברים האלה בזמנו גם לכבוד השופט אהרון ברק, נשיא בית המשפט העליון דאז, אז אני בהחלט מאזין לזה, ואומר, מעניין מאוד שאני בנאום שנסעתי לפני שדיבר נשיא המדינה, אמרתי פחות או יותר את אותם הדברים, מתוך דרך אגב, כמוהו, כבוד והערכה. לבית המשפט העליון ולחשיבות של המערכת, של מערכת המשפט במדינה בכלל. ובדי, כפי שכבר אמרתי, לא פעם אני בוכה כמוהו על דרך הממלכתיות, וגם במוסד שאני עומד בראשו, ואני לכן חושב שאנחנו צריכים כל אחד בדרכו ובדרכה לחשוב על הדברים ולהסיק מסקנות. אבל כשאתה, אדוני היושב ראש, בוחן את הדברים האלה, למשל דרך כמה מיוזמות החקיקה שנמצאות כרגע על הפרק במושב שלפנינו, אותו חוק צרפתי עליו אומר היועץ המשפטי לממשלה שהוא פוגע בשלטון החוק. היועץ המשפטי לממשלה הוא משפטן מאוד חשוב ובעל תפקיד חשוב, אבל אני לא חושב שבמשטר דמוקרטי, ודאי לא בשיטה הישראלית, אנחנו צריכים לגנוז הצעה זו או אחרת אם גורם משפטי בכיר מתבטא נגדה. צריכים ללמוד, צריכים לקחת את הדברים שלו בחשבון, אני לא אומר שלא. צריכים עוד לשבת לא שבעה נקיים, אלא חודשים ארוכים על מנת באמת לדון בהצעה מסוג זה, שהיא בהחלט הצעה משמעותית. אבל אני חושב שמי שמחליט במדינה הזאת, דרך אגב, גם הנשיא דיבר על זה. מי שהריבון במדינה הזאת היא עדיין הכנסת. אתה יכול לזלזל בחבר כנסת זה או אחר, אתה יכול לטעון שלחבר כנסת זה או אחר אין מקום בכנסת, אם זה בגלל הדעות, אם זה בגלל הסגנון, אבל הכנסת היא עדיין הריבון. ורק בכנסת צריכים לקבל חוקים, רק בכנסת צריכים לעשות את האיזונים הנדרשים, ואני לא מצאתי דרך אגב, כמו שאמרתי, בנאום הנשיא, דברים שהם לא מחזקים את העמדה הזאת. כן, אז בוא נחבר באמת את הדברים האלה של נשיא המדינה ואת הביקורת הזאת שנשמעת מפיו של היועץ המשפטי לממשלה, לשאלה איזה מושב זה מסרטט לפחות בעיניך, בחושיך הפוליטיים המאוד מאוד מחודדים, אדוני היושב ראש. מאוד מאתגר. המושב הזה מאוד מאתגר. א', כמו שאמרת, יש לא מעט חוקים כבדים שיגיעו לשולחננו, אם אפשר לומר כך, גם בחוק הלאום, וגם בחוק שהזכרת, מה שמכונה החוק הצרפתי, וגם באלף ואחד חוקים אחרים. צריך למצוא את האיזונים, כי הכנסת היא מייצגת את כולם. נכון, יש רוב. נכון, יש רוב קואליציוני. אבל עדיין את הביקורת הקונסטרוקטיבית, ביקורת בונה,
צריך לקחת בחשבון, כי אנחנו רוצים את החוקים המשמעותיים והכבדים כן. לקבל בקונסנסוס כמה שאפשר רחב, שהאזרחים ירגישו שזה גם חוק שלהם, ולא שהם נכנעו או שבהורדת ידיים מישהו הכריח אותם לקבל את החוק הזה. אוקיי, יושב ראש הכנסת, חבר הכנסת יולי אדלשטיין, אני מודה לך מאוד על השיחה הזאת, ושיהיה מושב מועיל לעם ישראל. תודה רבה לך. תודה. מועיל זאת פילה נכונה. תודה רבה על האיחולים.